בואו לכאן. תמיר. בואו. זהו mão direita para ele. אנחנו נקרא ונשים שם. קודם כל שיביאו יד ימין. Mão direita. Dá a mão direita. Mão direita. יד ימין, יד ימין. Põe aí, mão direita, ele faz a benção. זה גם, זה גם. Outra vez, você. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, ויברך את כל הקבוצה היקרה שבאה לכותל המערבי מברזיל, בעבור שאנחנו אומרים כאן כל יום תהילים ומתפללים עליכם. חזק ברכו ימלא רחמים עליכם, לרפאותכם, להחזיקכם, להחיותכם, ותזכו בכל מקום בעולם לקיים 7 מצוות בני נוח. חזק ברכו ימלא רחמים עליכם ועל נשותיכם, ותזכו לגדל את כל הילדים מתוך בריאות, מתוך הצלחה, מתוך הרווחה, מתוך אהבה, אחווה, שלום ורעות. יקוים בכם הפסוק, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים ויקרא בהם שמי בשם אבותיי אברהם ויצחק ויגאו לרוב בקרב הארץ. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, קוד ברכו את בני ישראל לאמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. עכשיו תסביר להם איפה הוא. אמן. תגיד להם מה בירכתי, ותגיד להם שיש לי בן שהוא בונה עכשיו בית כנסת בהר חומה אחרי 10 שנים שהם התפללו בקרוונים, ואם מישהו רוצה להשתתף זה מצווה גדולה. Ele abençoa vocês, tá? A bênção de sacerdote, de toda a tua família, todas as gerações, todos os lugares. E o filho dele constrói também casas perto daqui, perto de Belém. Tá? Chama Afoma. Tá? אם הם רוצים לעזור, זה מצווה גדולה לבנות את בית כנסת. Eles se querem ajudar lá, é uma grande honra de ajudar a construir a sinagoga. זה הרבה כסף, לבנות את הבניין זה הרבה כסף. É muita grana. בסדר גמור. תהיה לכם הצלחה. תודה רבה. הצלחה גדולה. תן להם את המספר חשבון, הם יעבירו את זה.